זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשר. אני אומר תודה ואחר כך נושק, כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב, אני הולך, זה שיר פרדות, תמיד אומרים בין השורות, שכמו חידות בודות גם הן אינן צורות. אין בי מנוחה, אין בי מנוחה, רוחך שבי גם היא בוכה, כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב, אני הולך, מתוך דאגה ואכפתיות. תדע לך שכולם פה אוהבים אותך. לא, אנחנו נחסרים לך נשיקות. יאללה, דברו. במיוחד חלבה. מקסים היקר, שמחתי לעבוד איתך, נהניתי מכל רגע, מאחל לך המון המון בהצלחה, אוהב אותך, תדע שאנחנו פה תמיד בשבילך, אוהב אותך. אח יקר, כבר מתגעגע אליך, השנה הזאת ניכר שהיה פה מה פעם, ולא עוד איזה מ"פ מפקדה שבא לעשות וי וללכת. הגעת כמו חבר, אח, שמת את האנשים לפני העבודה, וזה היה ניכר, וגם אתה יוצא וזו התחושה שאתה משאיר. אל תשכח כשתהיה קלוג את 5 מנהלי עבודה שקודם כל הניף אותך השנה הזאת, קודם כל אלוהים הניף אותך השנה. אגב, באותו עניין גם השנה הזאת התקרבת קצת לדעת, יגוי, ואת 5 מנהלי עבודה שהיו איתך לאורך כל הדרך, ומכאן אל תשכח מי יהיו השושבינים שלך בחתונה. בהצלחה אחי. וינצר היקר, בכינויו פינוקיו. להגיד לך שאני קודם כל אוהב אותך, אתה אח יקר, חבר יקר, נכנסת לנו ללב, לכל המנהלי עבודה, התחברנו, לא זכור לי אירוע כזה מכונן שמ"פ מפקדה נמצא בקבוצה עם המנהלי עבודה. זה משהו שעוד לא קרה, ואתה צריכת לייצר את זה, כמובן עם החיוך הקסום שלך שלא יורד לך מהפה, מהפנים. זה שלירון סובלת אותך, כל הכבוד, היא צריכה לקבל מדליה. אבל באמת באמת להגיד לך שאנחנו לא נפרדים, אוהבים אותך וכבר מתגעגעים, אנחנו נהיה בקשר. רק תזכור, רשמתי לך את זה גם, תזכור מאיפה באת ומי חינך אותך, בסדר? לא לשכוח את זה אף פעם, לאיזה תפקיד שתלך, וכל מה שתצטרך, מתי שתצטרך, אנחנו פה. ביי אח שלי. בר אח שלי היקר, לא מאמין שעוד רגע אתה עוזב אותנו ולא נראה אותך ככה כל יום. את השטויות שלך, את הצחוקים שלך, את הבדיחות, את החיוך שלא יורד לך מהפנים. אז אחי, היה לנו תקופה יפה וטובה, נהנינו לעבוד איתך כל רגע.
היית כל כך מקסים, אני חושב שזה צריך גם לקרוא לך מקסים, מרוב שאתה קסם ומקסים. אז אחי, אני מאחל לך הרבה הצלחה בהמשך הדרך, תדע שכולם אוהבים אותך וזכינו בך.